עד עכשיו הייתם רגילים לתשתית ישנה, תשתית אנלוגית בחיבור VGA, עכשיו המערכת שודרגה והוחלפה לתשתית דיגיטלית, תשתית שתומכת בסוגי חיבורים עדכניים יותר כדוגמת HDMI ו-DisplayPort, והיא תואמת למערכת ההקלטה החדשה בכיתה הזו. השינוי הנוסף שאנחנו עשינו זה האפשרות להקליט את השיעור, להקליט אותו ולהציג אותו לתלמידים במערכת המודל שלהם. איך אנחנו מבצעים את ההקלטה הזאת? אפשרות ראשונה זה אפשרות עם מחשב, שהמחשב מחובר ואז יש מצגת ותצלום שלכם. על הפן הלחצנים יש לנו מספר לחצנים נוספים שאנחנו יכולים להשתמש בהם. הלחצן הראשון זה החשכת תמונה, לחיצה על החשכת תמונה תחשיך את התמונה, לחיצה נוספת על החשכת תמונה תחזיר את התמונה. יש לנו עוד כפתורים של הגברת שמע והנמכת שמע, אתם יכולים להנמיך על ידי לחיצה קבועה או להגביר על ידי לחיצה קבועה גם כן. יש אפשרות להוריד ולהעלות את המסך באופן ידני אם אתם רוצים לכתוב על הלוח בזמן מצגת. לחיצה קבועה על העלאת מסך מעלה את המסך, לחיצה קבועה על הורדת מסך מורידה את המסך. עזיבה משחררת באותו נקודה שבה השארתם. לחיצה על התחל הקלטה מתחילה את ההקלטה, אינדיקציה זה יבהוב, לחיצה על סיום הקלטה מסיימת את ההקלטה. אינדיקציה אור קבוע דולק על סיום הקלטה. כחלק מהשדרוג של הכיתה הזאת ושל כל הכיתות, הוספנו אפשרות להתחברויות של מערכות חיצוניות לכיתה. זאת אומרת, אם מרצה מגיע עם מיקרופון חיצוני משלו, או עם אוזניות, או רוצה להשמיע איזשהו משהו, יש לנו כאן את פאנל החיבורים שלנו. פאנל החיבורים הזה כולל שתי כניסות ושתי יציאות.